קופצים לומדים עם דרור אמי. שלום לכם חברים שלי, מה שלומכם? כאן דרור אמי, וברוכים הבאים לקופצים לומדים. כאן נלמד את הריקודים מהסדרה שלי, והיום יש לנו ריקוד מתוק במיוחד בטעם שוקולד, קרמלה! אז אתם מוכנים? תתפסו לכם ככה מקום טוב טוב, כי אנחנו הולכים ללמוד היום את כל התנועות, כי היום אנחנו נתקן את מכונת השוקולד הענקית של מפעל הממתקים בשוויץ. אז שימו לב, אנחנו כבר מתחילים עם התנועה הראשונה. מוכנים? אנחנו מעיפים ממתקים, קוראים לזה ממתקים מעופפים. אז בואו נראה איך עושים את זה בהילוך האיטי. שימו לב, תופסים ממתקים, מעיפים לאחור. הופ! תופסים ומעיפים. תופסים ומעיפים. אלופים! שתיים. אחת. שתיים. מעולים! קדימה, ממשיכים. התנועה הבאה. מה יש לנו עכשיו? שימו לב. אנחנו מושכים שוקולד. ימי! קדימה. הופ! תופסים ומושכים. מוכנים? עכשיו אתם. מעולים! איזה אלופים. טוב, חברים שלי, אנחנו ממשיכים כבר לתנועה הבאה. משיכות השוקולד, שימו לב, זה מצד אחד ואחרי זה לצד השני, כן? בתנועה הבאה אנחנו מכינים גלידה. כן, זה מאוד פשוט. צריך רק להרים את הרגל הצידה וסיבוב! וואו! איזה יופי! מוכנים להכין גלידה? כי לתנועה הזאת קוראים מכונת הגלידה. שימו לב, מה קורה בתנועה הבאה? יואו! צעדי מרשמלו! שימו לב, כאן סיבוב קטן, אולי נרקוד כמו בהוונה ולא כמו ביוון. יש! ממשיכים! טוב, מה יש לנו עכשיו? סוכריות קופצות! שימו לב מה עושים? שימו לב. וביחד איתי, 1, 2, 3, קפיצה! בום! סוכריות קופצות! מוכנים שוב? קדימה, ו... קפיצה, בום, סוכריות קופצות, וכל הסוכריות עופות במפעל השוקולד, וככה אנחנו מצליחים לתקן את מכונת השוקולד הענקית. טוב, אז אני רואה שעברנו על כל התנועות, וקדימה, בואו נתחיל, קופצים לומדים! מעיפים ממתקים. ממתקים, מעיפים. ממתקים מעופפים! יש! ממשיכים! שימו לב, מושכים שוקולד. אוקיי, ומכונת גלידה. ולצד השני, אלופים, צעדי מרשמלו. וואו, זה מגניב. אוקיי, מוכנים להקפיץ סוכריות? שימו לב, 1, 2, 3, בום! עכשיו אתם! 1, 2, 3, בום! היי! אוקיי, מה עכשיו? סיבוב. מה זה הסיבוב הזה? זוהי עוגיה מסתובבת. הבנתם? מעולה! אוקיי, מקפיצים את הסוכריות. 1, 2, 3, בום! יש! ומצד לצד, סיבוב, עוגיה מסתובבת. מעולים! אוקיי חברים, אנחנו ממשיכים להעיף ממתקים לאחור אל מכונת הממתקים. מוכנים? היי! כן, עכשיו עם רגל באוויר. הצלחתם? נהדרים! אוקיי, סיבוב שני, שימו לב, אנחנו מושכים שוקולד. מכונת גלידה, סיבוב. יפה, שוב מכונת גלידה, סיבוב. תקשיבו, אתם מדהימים! יש! ממשיכים! עולה לבום! סוכריות קופצות! אוקיי, מצד לצד, זו הגיעה מסתובבת. מצד לצד, עוגיות מסתובבות! שוב פעם, מקפיצים סוכריות. 1, 2, 3, קפיצה! מעולים! מצד לצד, עוגיה מסתובבת. ולצד השני, עוגיות מסתובבות! טוב, אתם רואים? מפעל השוקולד כבר מתחיל להסתדר.
ואנחנו ממשיכים לקראת הסוף. אז עכשיו מאמץ אחרון, ואנחנו מצליחים לתקן את הבעיה ולהצליח לתקן את מכונת השוקולד. קדימה! 1, 2, 3, קפיצה! 1, 2, 3, קפיצה! פוש! סיבוב, עוגיה מסתובבת. סיבוב. עוד פעם. סוכריות קופצות! עוגיה מסתובבת! סיבוב! וואו! שוב לצד שני? כן! אוקיי, מה יש לנו עכשיו? זורקים ממתקים! ממתקים מעופפים! עם הרגל למעלה עכשיו! וואו, זה כיף! טוב, מה עכשיו? בואו נראה. יואו, אני בשוקו! הצלחנו לתקן את מפעל השוקולד בזכותכם! השיר הסתיים! אתם פשוט אלופים והגביע שלכם! תודה רבה לכם חברים שלי, אוהב אתכם מאוד מאוד, ניפגש בסדרה שלי קופצים רוקדים, ועד אז חברים שלי, נשיקות וממתקים! להתראות! קופצים לומדים עם דרור אמי.